איגרת חוב לתקופה של 4 שנים, ערך נקוב 100, מחולקת בתשלומים שנתיים שווים, כלומר נפרד בארבעה תשלומים שנתיים שווים, אז בכל שנה יש לנו פירעון של הקרן של 25. הריבית היא 10%, אז 10% מתוך יתרת קרן של 100 בשנה הראשונה זה 10, 10% מתוך יתרת קרן בשנה שנייה של 75 זה 7.5, יתרת קרן שנה שלישית 50, 10% זה 5, ובשנה הרביעית 10% מתוך 25 זה 2.5. נחשב את תזרים המזומנים הכולל בכל שנה, אז בשנה ראשונה זה 35, שנה שנייה 32.5, שנה שלישית 30, שנה רביעית 27.5. כמו כן נתון לנו שמחיר איגרת החוב ביום ההנפקה הוא 99.75, אז מה שנשאר לנו לחשב זה את ה-IRR, את שיעור התשואה הפנימי של איגרת החוב. אם נהוון את תזרים המזומנים, נקבל שהשיעור היוון המתאים שמאזן את המחיר לתזרים הוא 10.12%, וזה שיעור התשואה בו תיסחר איגרת החוב ביום ההנפקה.